חושב שכל מה שנבחר יש לו את החשיבות המיוחדת שלו, כל שיר שנבחר לאלבום הזה. In this present century, where on earth the need for me. בעיניי מוזיקאים אמיתיים, במיוחד בישראל, זה אלה שיודעים לטשטש את הקצוות של כל הסגנונות, ובאמת יודעים להיות בפנים ולא בתור קלישאה. אני חושבת שיש מוזיקאים שהם רק מוזיקאים, ואסי הוא בפירוש מוזיקאי מאוד מאוד טוטלי, אבל מבחינתי החיבור הזה הוא מיוחד, כי הוא בן אדם שמקשיב לטקסט, ותמיד מקשיב לסיפור של השיר ולמה שהשיר רוצה להגיד. סוג של שקט כזה, שאתה פשוט נכנס לאיזשהו מוד, הוא מכוון אותך לאיזושהי עבירה מאוד מאוד מסוימת, מאוד שקטה ביחס לנוף המרעיש הישראלי. זה אומן שנמצא בבקסטייג' מאחורי אומנים אחרים כבר המון שנים, ותחת הידיים שלו נעשו אלבומים באמת חשובים פה בארץ. כל הדרך שעשיתי מאז ועד היום הייתה בצורת מחשבה מאוד מסוימת. ושבאיזשהו שלב בחיים אתה מרגיש שאתה פתאום מבין את החיים אחרת, לא כמו שהבנת אותם לפני זה. מהמקום הכי קטן ואישי שלו, ודרך זה הוא כובש אותי. באמת עם איזשהו קשב עמוק למה שעושים, ולא רק להושיב את המוזיקה, או ככה להושיב את הכלים במקום. זה חיבור ברמה יותר גבוהה. פחות מתחשב במה למכור ומה לא למכור, אלא לעשות מוזיקה טובה. בסופו של דבר, הניצחון האמיתי ממוזיקה זה שאתה מצליח להביא את זה לאיזשהו מקום כנה. אני חושבת שזה אלבום נדיר בקסם שלו, ובאיכות שהוא מביא. יש בו אמת באלבום הזה, וזה כל מה שאני יכולה להגיד עליו. יש בו הרבה רגש, לדעתי. שזה, לדעתי, המסר העיקרי שאני חושב, לפחות אני חושב ככה, שאני מעביר. זה לא מהונדס, זה לא מחשבתי, זה פשוט יוצא ככה. אני כבר מת שהאלבום הזה יצא, כי אני חושב שמגיע לו לקבל את החשיפה ואת הקול האישי שלו בתוך המוזיקה.